אנחנו נתרגל נשימת בסיס שתוכל לעזור לנו להפיג את המתח ולהכניס קצת שלווה. נשימת הבסיס מורכבת משלושה חלקים: שאיפה דרך האף, עצירה ונשיפה דרך הפה. זו הנשימה שאיתה אנחנו נעבוד, ואתם מוזמנים להצטרף אליי. אז אנחנו נתחיל בלאט לאט להשקיט את הנשימה שלנו, להאט אותה. איך אני עושה את זה? אני לוקח שאיפה איטית וארוכה דרך האף, וכשזה השאיפה אני עוצר לרגע, ואני נושף בעדינות דרך הפה. פעם נוספת, כל אחד ואחת בקצב שלה, בכמות ובאיכות שלה. אין צורך להפעיל מאמץ, אנחנו עובדים ברכות. ננסה לשחרר כל צורת חשיבה של האם אני עושה את זה נכון או לא נכון, בסדר או לא בסדר. אנחנו כאן ואנחנו נושמים, בחמלה ובאהבה. פעם נוספת, אני לוקח שאיפה דרך האף, אני עוצר לרגע, ונושף בעדינות דרך הפה. אם למישהו או מישהי קצת קשה להכניס את האוויר, אפשר למקד את תשומת הלב בנשיפה. אני לוקח שאיפה דרך האף, כמה שאני מרגיש שמתאים ונכון לי. אני עוצר לרגע, ונושף בעדינות דרך הפה. אני אנחה אותנו לאורך התרגול, והקול שלי יכול להיות עוגן שאליו תוכלו לחזור בכל רגע. תסמכו על עצמכם שאתם עושים ועושות את התרגול בדרך הנכונה לכם, שאתם נושמים באיכות והכמות הנכונה לכם. בשאיפה הבאה אני אנסה לשים לב לאוויר שנכנס דרך האף ויורד במורד הגוף פנימה אל תוך הגוף. אני אעצור לרגע, אני ארגיש את התחושה של הגוף שלי, ואני אנשוף בעדינות דרך הפה. בשלב הבא אני אשאף אל הגוף כאיבר אחד. כל אחד ואחת מה שזה אומר לכם. אפשר להסתכל על זה כמו על בלון. הגוף שלנו כמו בלון, ובזמן השאיפה אני מנפח את הבלון והוא מתרחב ומתרחב. אני עוצר לרגע. העצירה מאפשרת לי להרגיש את גבולות הגוף שלי, לחוש כיצד אני מוכל בתוכם. ובנשיפה אני משחרר ומרפא. משחרר ומרפא. פעם נוספת. אני שואף אל הגוף כאיבר אחד. כמו בלון מתרחב ומתרחב. השאיפה מרככת ופותחת אותי. אני עוצר לרגע. מרגיש את גבולות הגוף שלי. ונושף בעדינות דרך הפה. נעשה את זה למספר פעמים. כל אחד ואחת בקצב שלכם. אנחנו עובדים בחמלה וברכות. אין צורך להפעיל מאמץ. אתם עושים את זה בסדר גמור. אנחנו כאן ואנחנו נושמים. עושים את המיטב שלנו נכון להרגע. שאיפה, עצירה ונשיפה. בזמן שאנחנו נושמים, נשים לב שהלסת שלנו לא נעולה חזק מדי.
רפויה כמה שניתן. שהכתפיים שלנו רפויות, העיניים שלנו עצומות בצורה נעימה ולא חזקה מדי. שינוי של הנשימה מאפשר לנו שינוי של הנוכחות, שינוי של התפיסה. אני מזמין אתכם בשלב הבא להניח את כפות הידיים על מרכז בית החזה. ועכשיו בשאיפה דרך האף נזרים את האוויר אל בית החזה. נעצור לרגע, ניתן לאוויר להתמקם שם ונשאוף בעדינות דרך הפה. הידיים בעצם עוזרות לנו עם הכיוון. נשתדל להרגיש כיצד האוויר נכנס דרך האף אל בית החזה. נעצור לרגע וננשוף בעדינות דרך הפה. גם אם אני לא מרגיש שהאוויר נכנס ומגיע לשם, זה בסדר. עד לאן שהוא מגיע. נסמוך על הגוף שלנו שהוא ידע כיצד לעבוד עם האיכות הזאת בצורה המיטיבה ביותר. וננשוף בעדינות דרך הפה. אני מזכיר כל אחד ואחת לעשות ולנשום בקצב שנכון ומתאים לכם. אני אנחה אותנו, הקול שלי הוא עוגן שאליו אתם יכולים לחזור בכל רגע. ותסמכו על הגוף שלכם ועל עצמכם שאתם עושים את זה בצורה האינטואיטיבית והנכונה עבורכם כיום. אנחנו לא מפעילים מאמץ, אנחנו עובדים ברכות ובחמלה. אנחנו כאן ואנחנו נושמים. בשלב הבא נעביר את כפות הידיים אל השרפת. וגם כאן, כמו אל מרכז בית החזה, אנחנו נשאף אל השרפת. יכול אולי לעזור להגיד לעצמנו, אני עכשיו שואף אל השרפת. אני עוצר לרגע, נותן לאוויר להתמקם ולרכך את השרפת. ואני נושף דרך הפה. שאיפה אל השרפת דרך האף. עד לאן שהאוויר מגיע. בקצה השאיפה נעצור לרגע וננשוף בעדינות דרך הפה. פעם נוספת. אני שואף דרך האף אל השרפת. בקצה השאיפה נעצר לרגע ונושף בעדינות דרך הפה. בשלב הבא נעביר את כפות הידיים אל הטבור, אל הבטן. ואותו דבר. אני שואף דרך האף פנימה אל הבטן. אני אולי יכול אפילו להרגיש כיצד הבטן שלי מתמלאת ומתרחבת. בקצה השאיפה אני עוצר לרגע ונושף בעדינות דרך הפה. גם כאן נעשה את זה למספר פעמים. כל אחד ואחת בקצב שלכם. אני שואף דרך האף. האוויר נכנס דרך האף ויורד אל הבטן. אני עוצר לרגע ונושף בעדינות דרך הפה. לאט לאט. בשלב הבא נשים את תשומת הלב שלנו על הנשיפה.
אותו דבר, אנחנו שואפים אל הבטן. אני עוצר, ואני נושף ונושף ומשחרר דרך הפה. פעם נוספת. ושוב אני מזמין אותנו למקד את תשומת הלב על הנשיפה. ובזמן הנשיפה אנחנו מוסיפים הרפאיה. אני אדגים. אני שואף דרך האף אל הבטן. בקצה השאיפה אני עוצר לרגע, ואני נושף ומרפא. מוסר את המשקל גוף שלי להיכן שאני יושב, לספה, לכיסא, לאדמה. אני כמו אומר להם, תעזרו לי קצת לשאת את המשקל. תנו לי תמיכה לרגע. ופעם נוספת, אני שואף דרך האף, אני עוצר לרגע, ואני נושף בעדינות דרך הפה. נושף ומרפא. נושף ומרפא. שלב הבא נעשה אותו הדבר, פשוט נשחרר את הידיים, נניח אותם בצורה נעימה. אני שואף דרך האף. לא חשוב לאן מגיע האוויר. בקצה השאיפה אני עוצר לרגע, ואני נושף ומרפא. מרפא, מרפא, מרפא. נעשה את זה עוד פעם אחת. כל אחד כמה שמרגיש לא נכון להרפות. אני שואף דרך האף בעדינות. בקצה השאיפה אני עוצר לרגע, ונושף ומרפא. מרפא, מרפא, מרפא. מוסר את המשקל גוף שלי. ועכשיו ננוח לרגע. פשוט ננוח, ניקח לנו כמה רגעים. להיות ברגע הזה. אין שום מקום שצריך להיות בו כרגע. שום דבר אחר שצריך לעשות. להיות כאן ולנוח. לא צריך לנשום בדרך מסוימת. אפשר להניח את הידיים בצורה שהיא נעימה לנו. ופשוט לנוח, לנוח, לנוח. אנחנו אהובים ואנחנו ראויים. ועכשיו אנחנו נחים. נחים, נחים, נחים. ועכשיו לסיום ניקח שאיפה מעט יותר ארוכה דרך האף. בקצה השאיפה נעצור לעוד רגע אחד. ובנשיפה נשחרר הנחה קלה דרך הפה. נשפשף את כפות הידיים, את הירכיים, את הכתפיים, נחבק את עצמנו לרגע אם אנחנו רוצים. וכשמתאים לנו, בעדינות נפקח את העיניים במבט פנורמי, בלי צורך להסתכל על נקודה אחת ספציפית. מבט רחב ועדין ונעים. ונסיים עם השאלה, כיצד אני מרגיש ומרגישה כעת? איזה תחושות יש בי? נודה לעצמנו שהיינו כאן ונשמנו. אני אודה לכם שהייתם איתי, ואני מקווה שהתרגול תמך בכם ויעזור לכם להמשיך לרגע הבא. אז שיהיה לכם המשך יום או ערב או לילה נהדר ורגוע, ונתראה בתרגול הבא. להתראות.